מקום אחד שיש בו מחלקת מחקר מאוד רצינית, גוף ציבורי שעושה מחקר ברמה הכי גבוהה, הוא גם עצמאי במידה מסוימת, לפחות עצמאי מהממשל הוודאות על פי חוק, זה הגוף של הדובר הבא שלנו מבנק ישראל, הפרופסור נתן זוסמן. נתן, בבקשה, ראש מחלקת המחקר בנק ישראל. צהריים טובים, אחרי צהריים טובים, ותודה רבה על ההזדמנות לשאת פה קצת דברים. אני אדבר קצת על העבודה שאנחנו עושים בבנק ישראל בשני כובעים. כובע אחד זה כובע המדיניות, וכובע אחר זה כובע של חטיבת המחקר, כפי שדני ציין, ואני אתחיל דווקא בדבר הראשון, שהוא בעצם המדיניות המוניטרית של בנק ישראל, ואני אנסה לשייך אותה לנושא של היום עיון הזה, שזה בעצם חשיבה וחשיבות הטווח הארוך. אז למעשה כשבנק ישראל קובע את המדיניות המוניטרית שלו, שהיום נקבעת על ידי ועדה של שישה חברים, שלושה חברים פנימיים ושלושה חברים חיצוניים, בעצם בנק ישראל פועל תחת מה שנקרא בעולם משטר של יעד אינפלציה. אנחנו לא המצאנו אותו, היינו אחת המדינות הראשונות שאימצו אותו, אבל ודאי שלא המצאנו אותו. ובעצם הרעיון מאחורי המשטר הזה של יעד אינפלציה שנקבע על ידי הממשלה, בישראל הוא יעד של 1% עד 3% היום לשנה, בעצם כל הרעיון של המשטר הזה זה שהמדיניות המוניטרית תרכוש אמינות ובעצם תעגן את הציפיות של אנשים לגבי האינפלציה בטווח הארוך. עכשיו, לאנשים הקצת יותר מבוגרים כאן בקהל שזוכרים את המציאות של האינפלציה בישראל, אז הישג לא מבוטל זה בעצם לנסות ולשכנע את הציבור הישראלי שמסתכל קדימה שבעצם אנחנו עכשיו באיזשהו עידן אחר, עידן שבו יש מה שנקרא יציבות מחירים שמוגדרת כרגע כאינפלציה של 1% עד 3%. המטרה של כל הרעיון הזה זה לא רק לשכנע אנשים באיזושהי תחזית, אלא בעצם ברגע שאני משכנע את האנשים, ברגע שהבנק המרכזי משכנע את הציבור שאם אני מסתכל קדימה לטווח הארוך לא תהיה אינפלציה בישראל, או שהאינפלציה בישראל תהיה בהתאם ליעד שהוא אינפלציה מאוד נמוכה, והציבור מאמין, אז בעצם מתאפשרת גמישות מאוד גדולה למדיניות המוניטרית לפעול בטווח הקצר. כי כל מה שאתה עושה בטווח הקצר לא נתפס כמשהו שמערער את היציבות בטווח הארוך. אז הייתם, כל מי שלמד כלכלה או ששוב חי באיזה, מכיר את הסביבה שהייתה פה לפני מספר שנים, אם מישהו היה מאמין שבמדינת ישראל הריבית של בנק מרכזי, של בנק ישראל בישראל, בעולם, תהיה קרובה לאפס, והייתם שואלים אותו, ומה תהיה האינפלציה? אני אומר לכם 300%. 200%. אף אחד לא יכול לשער מצב כזה שבו בעצם ריבית יכולה להיות קרובה לאפס ואין בכלל חשש מאינפלציה. ושאין חשש לאמינות של המדיניות של הבנק המרכזי, וזה גם פה וגם בשאר העולם. האמינות הזו מאפשרת, כמו שאמרתי, גמישות, והיא גם מאפשרת בעצם איזשהו ניתוק של קשר ששוב שהיה קיים בסביבה של האינפלציה אצלנו ובמדינות אחרות, זה איזושהי תמסורת מאוד מהירה ומאוד גבוהה משער החליפין לרמת המחירים. עד לפני מספר שנים מרבית חוזי שכר הדירה בישראל היו נקובים בדולרים למשל, הרבה מאוד שירותים היו נקובים בדולרים, ולכן כל פעם שהיה פיחות במטבע או איסוף זה יתרגם באופן אוטומטי לאינפלציה, למחירים ולאינפלציה. ואחד הדברים שהמשטר הזה משיג זה שברגע שאנשים מאמינים באיזשהו אינפלציה ארוכת טווח שהיא יחסית קבועה, אז יכולה להיות תנודתיות בשער החליפין בטווח הקצר, ואף אחד לא חושב שהיא בעצם תשפיע לטווח ארוך. אז מנתקים פה איזושהי תמסורת שפעלה במשך הרבה מאוד שנים. אז זה ההיגיון מאחורי המשטר הזה של יעד האינפלציה, ובאמת חשוב מאוד שהוא מעגן את הציפיות לטווח הארוך. אז כמו, פה אני קצת סוטה ממה שנעשה פה קודם, אז אני אראה קצת, או לפחות בחצי צהריים, כשאני הייתי כאן, אז אני אביא קצת נתונים להראות איך הדבר הזה עובד. אז מה שיש לכם פה בגרף זה בעצם ריביות או תשואות של אגרות חוב נומינליות, כלומר אגרות חוב לא צמודות, אגרות חוב שנקובות במטבע של מדינות, ל-10 שנים קדימה,
ואפשר לראות, וזה מדינות שלכולן יש יעדי אינפלציה, ואפשר לראות בגדול איך כל הבעין בלתי מזוינת, אפשר לראות שהגרפים האלה זזים ביחד. לא ניכנס כרגע למבחנים יותר מדויקים. שזה בעצם הציפיות לטווח ארוך לעשר שנים. ואם נראה את המדיניות לטווח הקצר, אז פה אנחנו רואים, שוב, זה בשנות המשבר, רואים הרבה יותר רעש, הרבה יותר פערים, הרבה יותר הבדלים בין מה שהמדינות עשו. כלומר, בטווח הקצר, מדינות שונות נקטו במדיניות שונה כדי לטפל במציאות שהם היו חשיפים עליה באותו רגע, כאשר בטווח הארוך, בסך הכל, הם נראות מאוד אותו דבר. כי בעצם כל המדינות האלה שומרות על אותו יעד אינפלציה של משהו כמו 2% לשנה לטווח הארוך, וברגע שכולם מאמינים לזה, וזה רואים דרך המחיר של אגרות החוב שמשקף בעצם את הציפיות של משקיעים לגבי האמינות של המשטר, אז אפשר לעשות כל מיני דברים בטווח הקצר, כולל להוריד את הריבית, לריבית לאפס, לעלות, לרדת וכן הלאה, מבלי בעצם לסכן את היציבות. האמינות הזו היא בעצם נרכשת על ידי זה שבנקים מרכזיים ובנק ישראל בפרט פועלים לפי איזשהו כלל שמשלב את היעדים המוגדרים בחוק כיום, אחרי החוק החדש ב-2010, אבל דה פקטו עוד לפני כן, באופן שבו בעצם הדבר החשוב ביותר הוא שמירה על יעד האינפלציה, זה יעד המניות הראשי, והכלל הזה מכונה, ויש לו וריאנטים שונים, כלל טיילור על שם כלכלן משם טיילור שפיתח אותו. אבל יש כללים שונים ועם מודיפיקציות, אבל בגדול אפשר לקרוא לזה כלל טיילור. עכשיו, חשוב מאוד שהמדיניות המוניטרית תתוקשר בצורה כזו שבעצם היא נותנת איזשהו ביטחון לציבור בפעולה של הבנק המרכזי, שהוא לא שוכח אף פעם מה היעד העיקרי שלו ומה היעדים הנוספים שלו. והתקשורת הרציפה הזו היא בעצם אחד הנדבכים החשובים שיוצרים את האמינות, גם שקיפות וגם אמינות. בנוסף, קיים ברקע מערך של מודלים כלכליים שבעצם תומך בקבלת ההחלטות, ובתוך המודל המרכזי של חטיבת המחקר, מודל מקרו-כלכלי של חטיבת המחקר, יש כלל טיילור כזה, והתחזית שחטיבת המחקר מפרסמת פעם ברבעון, לגבי תוואי הריבית למשל, שזה המשתנה העיקרי שמה, היא בעצם לוקחת בחשבון את הכלל הזה, והוועדה המוניטרית היא רואה בבואה לקבל את ההחלטות, את המודל ומה שהמודל צופה, ובעצם יש פה איזשהו עוגן לקבלת ההחלטות, ששוב, הכל נעשה באיזושהי מסגרת יחסית סדורה. אז הכלל שבאמת בנק ישראל עובד איתו, ויש לנו איזושהי ורסיה אמפירית שלו, ואפשר לראות את הכלל, יש כמה, יש שני וריאנטים, כלל שצופה פני עתיד וכלל שלא צופה פני עתיד, ואפשר לראות בשחור את הריבית של בנק ישראל, ומה שיש פה בגרף זה גם הערכה לאחור, כלומר גם איזושהי מדידה לאחור, האם המדיניות שננקטה בעבר תואמת את הכלל הזה, וגם אנחנו משתמשים במשוואה הזו כדי לראות איפה אנחנו נמצאים בכל רגע נתון. כלומר, יש לנו איזשהו כלל שהוא מאוד פשוט, והוא בעצם מאפשר לנו גם לבדוק אחורה אם פעלנו פחות או יותר לפי איזשהו כלל, וגם קדימה, וזה אחד הדברים שבונים אצלנו וגם במדינות אחרות את נושא האמינות. ולבסוף, אחד הדברים שאנחנו בודקים את עצמנו כל פעם, לראות, יש לנו מדד שבעצם יכול לתת לנו לראות אם אנחנו אמינים או לא. מה שיש לנו, מה שאנחנו משתמשים בעצם, זה אנחנו לוקחים משוק ההון את הציפיות לאינפלציה לעשר שנים קדימה, כאשר לוקחים אגרות חוב לעשר שנים קדימה, גוזרים מהם את הציפיות לאינפלציה, ואנחנו יכולים לראות שהחל מ-2004, 2005 בערך, הציפיות לעשר שנים קדימה נמצאות במרכז היעד, שהוא בערך, היעד מצויר פה בקווים האדומים, מ-1-3%, האמצע זה 2, ואפשר לראות שלמרות כל התהפוכות שהמשק הישראלי עבר, גם מלחמות, מבצעים, בחירות, שרים, ממשלות, משברים עולמיים וכן הלאה, בעצם שמסתכלים קדימה, הציבור מאמין שהאינפלציה בישראל 10 שנים קדימה היא תהיה 2%, למרות מה שקורה היום. ועל ידי זה שאנחנו מנטרים את הציפיות האלה, יש לנו בעצם אינדיקציה בזמן אמת, כי זה
10 שנים שמסתכלות קדימה. אני מראה לכם פה את ה-10 שנים אחורה, אבל הקצה שלו זה ה-10 שנים קדימה. כלומר, אני לוקח את הנקודה האחרונה פה בקצה, זה בעצם זה אומר שאנשים חושבים שב-2024 האינפלציה בישראל תהיה 2%. אז אם זה לא איזושהי חשיבה לטווח ארוך, או ציפיות לטווח ארוך במקומותינו, אז זה בעצם אחד היתרונות הגדולים שנובעים מהמשטר המוניטרי שאנחנו נמצאים בו היום. בעצם עיגון הציפיות ומתן איזשהו ביטחון לטווח ארוך. בסביבה עולמית כלכלית שהיא כל התנודות שלה וכן הלאה, יש דבר אחד שאנשים חושבים, מרגישים ביטחון בו, זה נושא האינפלציה. אני לא, אני אגמור ואחר כך אם יש זמן אז אני אענה על שאלות, אבל אם את כבר שמעתי, אז אתה רואה שהגרף הזה כבר 8 שנים לא התחלף. אז זה נכון, הכל יכול לקרות. אבל בוא נמשיך הלאה לדבר ש... למה שאנחנו עושים בחטיבת המחקר. אז חטיבת המחקר מתעסקת בהרבה מאוד דברים. חלק גדול ממה שאנחנו עושים זה לתמוך בקבלת ההחלטות של הוועדה המוניטרית לגבי הריבית. אבל החלק היותר מחקרי שלנו, וגם הכובע של בנק ישראל כיועץ כלכלי לממשלה, מסתכל בסוגיות ארוכות טווח במשק הישראלי. ואני אביא פה בקצרה רשימה של כמה נושאים שאנחנו נמצאים בתוכנית העבודה שלנו כרגע, ואולי איזה שתי דוגמאות, ובזה אני אסיים. אז אחד הדברים שאנחנו התחלנו לחקור אותו ונמצא בתוכנית עבודה שלנו קדימה, זה כל הנושא של ההשפעות הכלכליות והחברתיות של הזדקנות האוכלוסייה. האוכלוסייה בישראל מזדקנת, אנחנו בפיגור למזלנו אחרי מדינות אירופה, הם כבר מזדקנים לפנינו, אפשר ללמוד גם ממדינות אחרות, אבל ממה שאנחנו יודעים מהעולם, אלה הם תהליכים מאוד חשובים עם הרבה מאוד השלכות חברתיות וכלכליות, וכבר אנחנו מסתכלים על זה היום, למרות שאנחנו מדינה יחסית צעירה, אנחנו כבר מסתכלים קדימה על תופעה שהולכת להיות כנראה מאוד חשובה בעשור הבא. נושא נוסף שאנחנו מסתכלים עליו זה מאיפה יבוא ההון שמשרת את הכלכלה, את הצמיחה במשק הישראלי בעשור הקרוב. קרו פה תהפוכות מאוד גדולות, ירידה יחסית במשקל של מערכת הבנקאות, שוק אג"ח קונצרני עם כל הבעיות והיתרונות והחסרונות שלו, שינוי בהרגלי החיסכון של הציבור הישראלי, יש לנו עכשיו, אם פעם רובנו היו בפנסיה תקציבית ולא חסכנו ליון סגריר, היום רובנו חוסכים בעצמנו לפנסיה, אז השתנו גם המקורות של החיסכון, ובעצם זה משנה את כל הדרך שבה המשק יממן את עצמו, את הצמיחה בעתיד. אז זה נושא שאנחנו גם נכנסים אליו. נושא נוסף שאני אדבר עליו בקצרה, זה אנחנו עוקבים ומנטרים באופן שוטף את תקציב המדינה במבט של 5-6 שנים קדימה. כלומר, לא רק מסתכלים על ההחלטות שמתקבלות בהווה, אלא מבצעים איזושהי תחזית 5-6 שנים קדימה, כמו שאנחנו עושים ליד האינפלציה שלנו, כדי לראות איך הממשלה תעמוד ביעדים שלה קדימה. אז זה גם דבר שאנחנו עושים ואני אדגים אותו. נושא נוסף שאנחנו חוקרים אותו זה הנושא של השכלה הגבוהה והתרומה שלה לצמיחה. ולבסוף, וזה הוזכר קודם על ידי אבישי ברוורמן, אבל באמת כל נושא הגז, שזה מהפכה במשק הישראלי, ולא ניכנס כרגע לבעיות ההווה של צינור כזה או אחר, אבל בעצם מהי המדיניות האסטרטגית, איך באמת נכון לנצל את הגז שהתגלה כאן לרווחת המדינה והתושבים שלה. אז אני אביא סתם דוגמה, למשל, לחשיבה שלנו, שכתבנו עליה כבר בשני דוחות של בנק ישראל האחרונים, ונמשיך גם בדוח השנה. בעצם זה נושא של טיפול באחת הבעיות המרכזיות שאני מניח שעלו פה הבוקר, זה הנושא של הפריון הנמוך, הצמיחה הנמוכה, ובעצם אנחנו חוקרים את הנושא הזה מהרבה מאוד זוויות, מהצד של גורמי הייצור שמשפיעים על הפריון, הון אנושי, עבודה, אז ההון, דיברנו על מקורות ההון האנושי, דיברנו על השכלה גבוהה, הנגידה התבטאה גם על החינוך הטכנולוגי, כלומר זה הדברים שקשורים בגורמי הייצור שבעצם מאפשרים לנו את הפריון, לאחר מכן יש כל הנושא של טכנולוגיות, מו"פ וכן הלאה, למטה יש מה אנחנו חושבים שהממשלה צריכה לעשות בדברים האלה, ולבסוף אנחנו גם נכנסים לסוגיה שהיא הרבה יותר מורכבת וגם עליה בטח שמעתם הבוקר,
זה מה שאנחנו קוראים גורמי החיכוך. זה בעצם, אם יש לי איזה עולם אידיאלי של כלכלנים שיש בו הון וטכנולוגיה ומייצרים משהו, במציאות מופעל, כמו שבפיזיקה יש דברים שעובדים בוואקום ובמציאות יש גורמי חיכוך שבעצם משפיעים, אז בכלכלה יש הרבה מאוד גורמי חיכוך סביבתיים, שזה רגולציה, מחזור עסקים, דברים מקרו-כלכליים, בעיות של אמון, סולידריות, תחרותיות, וכהנה וכהנה. אז זה גם דברים שמשפיעים, ושוב, בסופו של דבר מקבלים איזושהי משנה, ובעצם בתוכנית העבודה שאנחנו מטפלים בכל מיני, בכל אחד מהגורמים האלה, ומנסים לראות איך הם משפיעים בטווח ארוך. דוגמה נוספת למשהו ארוך טווח שאנחנו עושים ומתמשך, זה בעצם התייחסות ארוכת טווח למדיניות הפיסקלית והחלטות הממשלה. אז בעצם שוב, זו דוגמה מסקירת התפתחויות שפרסמנו לפני חצי שנה בערך, עוד מעט נמצא עם סקירה חדשה, אבל אחת לחצי שנה אנחנו מפרסמים סקירה ששוב היא מבוססת על מודל של מודל שנמצא בחטיבת המחקר, מודל של הכנסות ממיסים פלוס מעקב אחרי החלטות הממשלה בכל הנושאים התקציביים, ובעצם בעזרת המודל הזה למשל אנחנו יכולים לקחת כל מיני תרחישים שונים של מדיניות ולראות למשל מה קורה לגרעון, או לראות למשל מה קורה לחוב תוצר תחת כל מיני תרחישים. אני שמח להגיד שאחרי שנים שאנחנו מטיפים לדבר הזה, אז השנה בהצעת התקציב גם משרד האוצר פרסם טבלה שבעצם מסתכלת קדימה ובעצם לוקחת בעצם את המדיניות היום ורואה איך היא משפיעה על העתיד, כאשר פה העתיד זה שש שנים קדימה, שוב מבוסס על מודלים ותרחישים שונים וסימולציות, ושאנחנו מפרסמים אותו כמו שאמרתי פעם בחצי שנה. אז אני חושב שעמדתי בזמנים ותודה רבה. אני רוצה להודות לכם מאוד, לדוברים ולקהל, ואני מקווה שתבואו שנה הבאה לכנס הבא שיהיה נושא אחר. תודה.